אתי, שיהיה לך המון מזל טוב, אריכות ימים, הצלחה בכל מה שתעשי, שיהיה לך הרבה כסף, מיליונים אפילו, יודעת מה, מיליארדים אפילו, לא רוצה להיכנס למספרים כי אני לא יודע מה בדיוק מה בא אחרי מיליארד, לא משנה, שתצליחי בלימודים, שיהיה לך נחת וכל מה שתפני אליו תצליחי, ומה שאני יכול, הדבר, יש משהו אחד רק שאני רוצה להגיד שהוא יותר חשוב מכל העניינים האלה. שתפרסמי את השירים שלי. לא משנה איפה, אפילו במכללה. יכולה לפרסם את זה, כי עוד מעט עכשיו שנה האחרונה אני חושב שאת אמרת לי, לא? אז תפרסמי את השירים בכל המכללה, תביאי גם למורים, גם למרצים, לא משנה למי. תגידי לאתי מה זה. לא, תגידי לה, אתי, היום יום הולדת שמח. תגידי לה. הולדת שמח. מה את מאחלת לה? אוהבת אותך. שיהיה לה חיים מאושרים. ושתביאי לי מלא מצצים ומתנות. מה אתה רוצה להגיד? כל הכסף שלי נלחש לה. תגידי, תסתכלי אתי. יופי. ומלא מתנות לנויה, נכון? מלא מתנות, אנחנו אוהבים אותך. תני לנו סיכה באוויר. הנה גם היה, עכשיו היה. יאללה, שירה. חזק, נו. איילי. יופ, עכשיו. בוא תברך. בוא נצמדי באמצע הבישולים. אתי, המון מזל טוב. אני מאחלת לך שתחצי את מעבר חצייה בזהירות, ושתעלי על המטוס, ושתצליחי בכל מה שאת מאחלת לעצמך, ותקשיבי את כל המשאלות שלך. אמן. חוליטת ירי. אבי, אפשר להפריע לך לאכול? רגע. אתי, מזל טוב, את 120, שיהיה לך בשנה חדשה, משהו את מבקשת. תברך את אתי. אמן, תודה. אמן. קצת חיוך, תן חיוך. כל הכבוד, תודה רבה לך. לא, אין חופשה. בואי נברך את אתי. אתי, מזל טוב. רגע, נצטרך את 120, יש לי טלפון, שהתגשמו כל משאלות ליבך, ותמשיכי להיות כזאת רגע, אנחנו מדברים את אתי. את 120, ואיך רק בשביל... רגע. מה נויה? כן. מה את רוצה להגיד? שאוכלים הביתה, לא אבל הייתי צריכה לברך אותה ליום הולדת. הייתי, אני לוקחת את הברכה של הבן שלי, של הרפולי שלי. הברכה היא ביום שנולדת, זה היום שהקדוש ברוך הוא החליט שהעולם לא יכול להתקיים בלעדיי. לכן שיהיה לך המון אושר, מזל טוב. אפשר? אוקיי. לאתי המהממת, מזל טוב ויאללה חתונה. אתי יפה שלי, אני מאחלת לך המון מזל טוב, עד 120, בריאות, אושר, אהבה, שנעבור את התואר הזה בשעה טובה כבר ומוצלחת, שנעבור אותו על הצד הטוב ביותר. אני אוהבת אותך, את בחורה מיוחדת, מדהימה, אינטליגנטית. אתי, המון מזל טוב. זכיתי להכיר אותך ולקחת איתי אותך, אני מקווה לכל החיים. אתי, המון מזל טוב, עד 120, הרבה הצלחה ושמחה. אתי, שיהיה לך המון מזל טוב ליום הולדת, שיהיה לך אושר, בריאות, שמחה, הצלחה בהכל, אהבה, כל הדברים שאת רק מאחלת לעצמך, הלוואי ויתגשמו לך, שיהיה לך המון מזל טוב. יתגשמו במהרה, אמן, שכל מה שחפץ ליבך לא יהי במהרה, שכל המטרות שלנו וכל מה שאנחנו רוצות יתגשמו מהר, שנשיג אותם במהרה. בעזרת השם, מחכה לראות אותך מתחת לחופה עם בחיר ליבך, מי לא אחר מציתי, ושיהיה לך רק טוב, ועוד שכך. לאתי המתוקה, מזל טוב ליום הולדתך, אנחנו מאחלים לך באמת אושר ואושר, שתדעי רק טוב בחייך, שאלוהים תמיד ידריך אותך בדרך הנכונה, שיהיה לך זוגיות נפלאה עם המלאך שאיתך,
אנחנו אוהבים אותך ומאחלים לך את כל הטוב שבעולם. אתי, מזל טוב, אושר, בריאות, הצלחה, ובעזרת השם השנה עוד חתונה. ולסיום? הרבה בריאות, אושר, שתצליחי בכל דרכך, תצליחו, בכל דבר, כל מה שתעשו תצליחו, ואני מאחלת לך שבעזרת השם שנה הבאה מתחת לחופה. חיים שלי. טוב, אני אעשה את זה קצר וקולע, כי אני קצת ממהרת לעבודה. אז ככה, אני מאחלת לך קודם כל את כל הטוב והאושר שבעולם. אני מצטערת שאת רואה אותי ככה, כי אני מצלמת את עצמי. את כל הטוב והאושר שבעולם. מאחלת לך המון מזל טוב עד 120 שנים מדהימות בטירוף. מלאות באהבה, מלאות באושר אינסופי, מלאות בכל טוב, בהצלחות, באמת שתצליחי בהכל, שתצליחי בעזרת השם בלימודים, שתסיימי אותם, שתעברי לעבודה קצת יותר מכניסה, כלכלית מה שנקרא. מאחלת לך ורפה לעלות קצת שלב, כי אני חושבת שיאללה, הגיע הזמן להזיז עניינים. אני גם רוצה, בא לי ככה איזו חתונה כיפית של חברה ממש טובה. אני מאחלת לי יותר נכון, שתמיד תישארי לצידי, באמת, את בן אדם מדהים, ואני אוהבת אותך, ולא משנה שאנחנו לא מדברות ביום, אני אוהבת אותך ואני תמיד אוהב אותך. את מקסימה, אין עלייך בעולם, ומאוד אני יכולה לאחל לך, אני מאחלת לך באמת את כל הטוב שבעולם, אני מאחלת לך שתמיד תחייכי, שתמיד תגרמי לאחרים מחייך, תגמרי גם. וזהו, חיים שלי, אני אוהבת אותך, מקסימה שלי, ושיהיה לך המון מזל טוב, ותהני, ואני בטוחה ככה שתופתעי, ואני אוהבת אותך שוב, מלא אוהבת אותך, ושולחת מלא נשיקות. יאללה. נהייתי, שיהיה לך הרבה מזל טוב. ורפה, תקוף צהוב. הרבה אושר, בריאות והצלחה. הרבה אהבה עם רפי. מה זאת אהבה בעצם? ומה עוד נוכל להגיד לך? מקווה שיהיה לך בקרוב טבעת. ואוהבים אותך מאוד. טוב, אז אתי, לא התאספנו. נפגשנו פה בבניין כלשהו כדי לאחל לך מזל טוב. עד 120, הרבה אושר, אהבה עם רפי, שיציע לך כבר בקרוב, מקווים, מחכים, מצפים. אנחנו אוהבות אותך, את בן אדם מדהים, אי אפשר לתאר אותך במילים, אי אפשר, את מדהימה, ואנחנו מאחלות לך את כל הטוב שבעולם, את כל האושר שבעולם. וכן, קדימה, הגיע הזמן, יאללה, טבעת, זהו, כמה אפשר לחכות. קרוקניק, בוא תצטלם איתנו, ככה. נו, ומה? לא, בכלום, ואנחנו אוהבות אותך. אוהבים. אוהבים, וחבל שלא הצלחנו להביא לפה את יאי, אבל מה נעשה? בסדר, אנחנו נראה אותך בקרוב. כן. נחגוג לך כמו שצריך. אוהבים אותך. מזל טוב, עד 120, המון אושר, בריאות, הצלחה, שכל הדברים שתרצי יתגשמו. וגם נאורה איצ'וק פה, רוצה להגיד לך מזל טוב. שלום אתי, מזל טוב. מזל טוב, שיהיה לה כל טוב בחיים. שיהיה לה כל שתהיו בריאים כולם. אני אוהבת אותך, הרבה. אני רוצה לראות אותך שלך עם רפאל. אתי, המון מזל טוב, מאחלת לך הכי הרבה יושר בעולם, אוהבת אותך המון, שיהיה הרבה בהצלחה. אני גאה בך ומתה עלייך. אחותי הגדולה, המון מזל טוב, אושר, אהבה, בריאות, תמשיכי להצליח את כל מה שאת עושה ולהיות כזאת נשמה. מזל טוב לאתי, עד 120 שנה, המון בריאות, שגשוג והצלחה, שתצליחי בכל מעשי ידייך ויהיה לך הצלחה עם רפאל בלימודים ובכל מעשי ידייך. אוהב אותך המון. המון מזל, שמחה, אור ואהבה. מאוד אוהבים אותך. מאחלים לך שתגשימי את כל משאלות הלב שלך יחד עם רפאל, סיימי בהצלחת הלימודים, והמזל ילווה כל שעה וכל דרך בחיים שלכם. קודם כל, תודה רבה לכל מי שעזר לי בסרטון הזה, כדי שתוכלי ליהנות מהסרט היפה שיצרתי לך. חיים שלי, המון בריאות, אושר, הצלחה, פרנסה טובה, שכל משאלות ליבך יתגשמו לטובה, שתצליחי בכל מעשי ידייך. אני אוהב אותך הכי הרבה בעולם.
וכן, אני אברך אותה בברכה שלי. היום בו נולדת הוא היום שהקדוש ברוך הוא החליט שהעולם לא יכול להתקיים בלעדייך. אוהב אותך מאוד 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 מאוד. כשאלוקים רוצה לעשות דבר מקסים, הוא יוצר דבר כמוך. פשוט, נעים, חמודה, חביבה, מקסימה, נפלאה, יקרה לבריות, כזאת שבחברתה נעים להיות. אז אל תשתני, כמו שאת זה מושלם, אנשים כמוך מייפים את העולם. ולסיום, בהזדמנות חגיגית זאת, אני רוצה להגיד משהו שרציתי להגיד הרבה זמן. תנסי לי חיים שלי. נו, תעני. נו, מה את בהלם? תעני.